שלום, כאן רונן מאתר גאדג'טי בדוכן סמסונג מתערוכת איפה בברלין. אני כאן עם השעון החכם החדש והאחרון של סמסונג, גיר S2. כמו שאפשר לראות, זו הפעם הראשונה שבה סמסונג עושה עיצוב עגול לשעון. לא מדובר בשינויים גדולים מתחת למכסה המנוע, למרות שיש כמה, השינוי הוא בעיקר בצד העיצוב, כמו שאתם יכולים לראות, סיבוב של הגלגלת מעביר אותי בין האפליקציות השונות. אפשר לחזור רגע למסך הפתיחה. בחירה בין האפליקציות השונות במכשיר מתבצעת על ידי סיבוב הגלגלת, ואפשר ללחוץ באמצע המסך כדי לבחור את האפליקציה, ואז היא עולה. נחזור למסך הבית. חזרה לאחור אפשר לעשות עם כמה אפשרויות. אפשר לשוטט כאן בין האפליקציות ולראות שגרירה מראש המסך תחזיר אותנו לאחור. כך אפשר לשנות את פני השעון על ידי לחיצה ארוכה ומעבר בין האפשרויות השונות. השעון מגיע עם מערכת ההפעלה טייזן שבפיתוח סמסונג, אינטל וחברות נוספות, עם 4 ג'יגה זיכרון פנימי, 512 מגה בייט זיכרון רם, ומגוון עשיר של פונקציות לספורטאים. אפשר לראות כאן שצורת הפלסטיק הגמישה היא תשמש מי שרוצה לצאת עם השעון קצת לטיולים, לעשות ספורט, ויש גרסה קצת יותר מעוצבת של השעון עם רצועת אור, זה גרסת הקלאסיק. הגרסה הזו שאני מחזיק ביד מגיעה גם עם אפשרות לשילוב כרטיס איסים, ככה שאפשר להיות תלויים פחות במכשיר הנייד. הגרסה הספציפית הזו לא מאפשרת את זה. את הרצועה אפשר להוציא לשלוף החוצה על ידי משיכה בפין הזה. הגרסה הזאת לא מאפשרת את זה, הם קיבעו אותה כאן בדוכן של סמסונג. מושכים אותה החוצה ואפשר להחליף אותה במגוון צבעים אחרים. עד כאן, אני הייתי רונן מאתר גאדג'טי בדוכן סמסונג עם הסמסונג גיר S2, השעון העגול הראשון של סמסונג. להתראות.